אז סדרה שקוראים לה מעשה בחמישה משוררים, באופן לא מפתיע זה חמישה פרקים על חמישה משוררים ומשוררות. אני חושב שהאתגר המרכזי היה באמת לקחת נושא שהוא, נגיד ככה, בעולם הדוקו זה מילה שיש לה איזה אלמנט של טרנוף, היא כאילו קצת גורמת לאנשים לחשוב שאולי זה קצת יכול להיות משעמם, למרות שאני מאוד לא מאמין בזה, אני חושב שדוקו זה הדבר הכי מעין בעולם. אז אם דוקו עושה את זה, שירה זה עוד יותר עושה את זה, והשילוב של דוקו ושירה, זה רוב אנשים אומרים, אוי ואבוי, אני הולך לישון. אז האתגר המרכזי שאני חושב היה, בגלל שאני אדם חסר סבלנות באופי, אז היה לעשות משהו שהוא לא משעמם. זה היה האתגר הראשוני, לקחת חמישה משוררים ומשוררות, שאני מאוד מאוד למדתי לאהוב אותם ולהכיר אותם, וגם לעשות איזה מיפוי, לא מיפוי אקדמאי, אבל איזה מין מחשבה על גישות שונות לשירה, ואני אגיד משהו על שירה, כי זה קשור גם לקולנוע ודוקומנטרי ואומנות בכלל, ששירה בתוך האומנות זה בערך הדבר הכי לא כלכלי שאפשר לעשות. והיה מעניין בעיניי לפגוש אנשים ולשאול אותם למה הם עושים את המאמץ הענק הזה, ולמה אנשים עושים סדרות רשת, ולמה אנשים עושים סרטים, כי כלכלי זה לא. וגם היחס עלות תועלת הוא לא בהכרח הדבר הנכון לעשות, אבל זה כן מעניין, כי כן יש צורך כזה. אני חושב שכל אחד מהמשוררים, המשוררות, נתנו תשובה אחרת ומעניינת לנושא הזה. אתם תראו את הפרק על יונית נאמן. היום הוא גם יצא במאקו, יש איזה שיתוף פעולה עם מאקו שמפיצים את הפרקים פעם בשבועיים, יצאו שני פרקים בינתיים. ואחרי יונית, עוד איזה קטע קצר מסצנה אחת, רק כדי שתבינו את ההבדלים הגדולים בין כל פרק וכל משורר וגם הגישה הקולנועית שונה. זהו, תהנו, תודה. אנחנו הולכים אחריה בשתיקה. הלחות דוחסת אותנו. על כל צעד נשמעת יבשת בד סינתטי, אשמת שפשוף הירחיים שלי זו בזו. המדרכות צרות ואנחנו אחריה. למה לבשתי את המכנסיים האלה? אני מזדעפת על עצמי, מנסה להשריר את הירחיים כדי שלא ישמיעו. סינתטי בחום הזה ועוד שחור. אני מרימה את המבט לעבר הרועה שלנו בסמלה רעננה מבד דקיק אוורירי שמסתלסל מעל הברכיים וחושף שוקיים מכותבות, חלקות וקרסוליים דקים בסנדלי אור עם עקבים לא גבוהים, לא נמוכים. תיק צד, שיער לך וזרועות, זרועות. ניחוח בוטה של קרם הגנה מהשמש נמסך בנחירנו, ואנחנו הולכים אחרי השותקים. קצת לפני קינג ג'ורג' היא פונה כאילו מתנערת מהדבוקה שלנו, זרוע ימין מתנועד בנחישות בין הידיות של תיק הצד, מדגישה קיבורת נמתחת, מתקצרת, עצמות בריח גאות. מבטנו עוד משתהה עליה כשהדוד שלי מסתובב אליי ופולח את השתיקה. את רואה? הוא שואל בלי לחכות לי תשובה. ככה אני רוצה שתראי. בגיל 41 ישבה יונית נאמן על הספה וקראה את ספר השירה של יעקב ביטון, מחברות הדבוסה. היא לא הסכימה להצטלם כשהיא מחזיקה בספר השירה שהיא עצמה כתבה. כאשר עלה ירח בשקמה, סמלתי לבשתי תכלת ו... קראו לי יונית על שם סבתא פלומבה. פלומבה בספניולית זאת יונה. השם פלומבה הוא שם כל כך יפה בעיניי. לעומת היונית הזה, הקטן והמקוטן, או אי, הוא מסתיים בייצור, הוא מאוד סופי, יש בו משהו כזה סופי, יונית. אז בפייסבוק אני פלומבה, זה מתחיל בפה, פלומבה. זה שם עם נוכחות. אני אף פעם לא מגדירה את עצמי כמשוררת. אני לא בטוחה שיש לי עדיין את הזכאות לתואר הזה, שהוא תואר הדור כזה. כל הזמן מלווה אותי התחושה שאולי זה לא מקומי, שאולי זה חושפני מדי, שאולי אני עלולה לפגוע במישהו. אבל יחד עם זה, אני חושבת ששירה יכולה לשנות את העולם. באמת. כשהייתי ילדה, אני חושבת שהרגשתי שהתפקיד שלי זה לשמח את הסובבים. ואני ממש זוכרת את עצמי מחייכת עד כדי שכואבות לי הלחיים מרוב חיוך. לעולם דרושות רזות וזריזות, שינקו אותו מאבק, שיעלימו פתמים, שיקרצפו עריכי קרמיקה.
משומנים מבישול. העולם תלוי בהם. ולי דרושה מתקפת אסתמה בדירה משופצת ברחוב בן גוריון כדי לבגוד במורשת מרשימה של עוזרות בית תימניות. בגלל שאני דור שלישי לעבדות משק בית ציונית, הצד הגברי שלי מגלה אמפתיה לצרכים של העולם. אפילו האשכנזיה המדומיינת שבי אוהבת ניקיון. אבל הצד הנשי שלי עוין את הרעיון. מסרב להיעתר למגב, לקבל הוראות, לנגב מדפים מובקים בדירות משופצות ברחוב בן גוריון. מצידי שהעולם יישאר מלוכלך. כל פעם שאני מוציאה את הזבל, אני מרגישה מאוד מאוד תפקודית. אני מרגישה שאני עושה מעשה טוב למען עצמי ולמען האומה כולה. כל יציאה אל הפחים היא סוג של אודיסאה, ואני יוצאת אל השביל והולכת עם שקית הזבל ביד, והולכת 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 והולכת. ויש עצים מסביב, ואני כותפת לי עלים רנדומליים משיחים כדי לפתוח באמצעותם את המכסה של פח הזבל, ואז אני מגיעה ללגרדיה, והרחוב קורה, פשוט העולם קופץ עליי. ואני מרימה את המכסה של הפח וזורקת את הזבל, ואז אני תמיד תמיד מלאת הכרת תודה. המעשה הזה של לקיחת הזבל מהפח ושכל אחד אחראי על הזבל שבתוך הבית שלו, ויש רשות שאחראית להסדיר את איסוף הזבל מהפחים ומקום שבו מתאסף הזבל, כל השרשרת הזאת עוברת לי בראש כל יום, כל פעם שאני מוציאה את הזבל מהבית שלו. ובהרבה מובנים גם עבודת השירה היא עבודה של, היא מעשה של לכלוך, היא מעשה של התעסקות בלכלוך וניסיון לנקות או להצביע על כתמים או לשפשף אותם ולא להצליח לנקות אותם. את הגובלן הזה קיבלה יונית מסבתא פלומבה. במשך שנים היא חשבה שזה ציור פסטורלי ונעים של טיול ביער. חברים שהיו פה הסבו את תשומת ליבי לעובדה שמדובר בסצנת צייד. קור ההיתוך פעל עליי את פעולתו בצורה כל כך אלימה ומוצלחת, שאין לי לצערי ידע של המקורות התימניים שלי. זה שאני יכולה לאכול מעט לעת ג'חנון, זה לא הופך אותי לתימניה. יונית גרה ביד אליהו ומגדלת את יואלי בן החמש בהורות משותפת עם איתן. היא עושה דוקטורט בספרות, מנחה סדנאות של יהודים וערבים, מלמדת שירה ועורכת שותפה של אתר העוקץ. הרי אם בוחנים את אורח החיים המונוגמי, רואים שהוא לא ממש מחזיק מעמד. במובן מסוים, המודל שאני בחרתי לעצמי, של הורות משותפת, הוא מודל שמניח מראש שצריך להפריד בין הרשויות, להפריד זוגיות ולהפריד הורות. ועדיין יש בי מדי פעם איזשהו רצון, פשוט להיות עקרת בית, להיות האישה הקטנה שאופה ומבשלת ומכינה אוכל חם לבאי הבית. כאן, ביד אליהו, הרחובות הם כמו בית. אני זורמת אליהם בלי חזייה. בעלי גהר עליי כל הלילה. אישה שלי, הוא קרא לי. ולי ענייני כוח לא מזיזים. בעלי יודע אותי טוב מכל המחאות של שחרור האישה. כל הזמן אני מבייצת. הדופק שלי פועם בעומק השחלות. הבית הומי ילדים. חלב מטפטף מהפתמות. נספג בטריקו שעליי. אני אוהבת חופשות לידה. עוד מעט תעמיד צירים, שניים, שלושה. העוגה שלי תעלה ואני את פח ואת פח. אני חיה יותר מדי שנים בלי אהבה רומנטית. מחכה. יונית כתבה מאמר שהתפרסם בכתב העת תיאוריה וביקורת עם השם האקדמאי, ידוע שתימניות חמות במיטה, על הקשר בין צפיפות הפיגמנט לשם התואר פרחה. מניחים מראש איזושהי זמינות מינית, שנשים תימניות הן יותר חמות מינית. זה קשקוש מוחלט כמובן. הדימוי הזה כל כך, כל כך, כל כך דוחה ומאיים ומאוס בעיניי,
הגוף שלי עצמו הוא מהווה סוג של דוגמה להימלטות מהדימוי הזה. ואכלתי, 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 והוצאתי את עצמי מהמשחק. אני כבר לא במשחק הזה, אני כבר לא אובייקט מיני, תניחו לי, תעזבו אותי. לא שזה לא מזמן צרות אחרות, כן? גם במובן של הדימוי, בדימוי של המאמה. איך שלא תסובב את זה, בסוף אני אתקע בתוך דימוי. זאת בעיה מאוד קשה. בשל ליקוי בכוח אישה, לא מלו אותי בגיל המילה. מאז משתלשל לי בין הרגליים, גדול, אימבלי, דגדגן תואפות, יש כל פטל סמוק, שלחופית יללות, מטלטל על כל שעל, עגול, מסתרבל, מאז שלא מלו, אין לי מילה, יש לי פטל, רב חשק ענק, אין מושל, מתהולל, כל גופי מהולחש, פולחן סגד, הנה אני עבד, לפות על מצפן, קלמנטין התחישה, זפק מין מתנטפת, אישה. טוב, להתראות, להתראות. אני גם יכול לטפס. באחד השירים כתבה יונית, כל ערב אני צובטת את עצמי כדי לוודא שזו אני על היצוע שנברא לי שניים. כל ערב אני מתעלסת עם סימני שאלה. בארבע לפנות בוקר ילד מזדחה למיטתי. כמו מספינה תרופה, אני נאחזת בטלטל. מעל הספה של אלי תלויה התמונה המפורסמת של מיקל אנג'לו בריאת האדם. לקריאטו דה לה פרסונה. אלי אוהב אותה, כי מיקל אנג'לו הסתיר בתוך הדמות של אלוהים את המוח האנושי. אלי מאמין ששירה טובה באמת נוצרת מתוך סיטואציה. אז אני מרגיש נכון עם שיר. וכך יום אחד הגיעו לבית של אלי המעקלים. דפקו על הדלת בצהרי היום. אי הבנה עם העירייה בעניין גביית הארנונה. באו עם אקדחים, שלפו תפסים. כך וכך מטרים רבועים, אמרו. כך וכך חובות מצטברים, ריביות, פיגורים. ראו ספרים על המדפים, על הספה, על השולחן. הגבוה שאל אם אני עושה דוקטורט. עושה דוקטורט? לא אמרתי, משורר. לא, משורר. ראה את הספר שלי על השולחן, פתח וקרא בקול. העולם מתקלף אחורנית כמו נשל נחש ענק. יפה. יפה, אמר. העולם מתקלף אחורנית. ממש יפה. הסכימו לחלק את החוב לתשלומים שווים. מכל הספרים עיקלו שורת שיר אחת והלכו. אז ראיתם את היצירות, חלק. קטן מהיצירות של היוצרים, ותצאו להפסקה של 15 דקות, התרעננו ותחזרו עלינו כדי לראות את היוצרים עצמם.